בוקר טוב ושבת שלום, אני עושה דרכי אל רומניה בשם הכנת טיול אתגרי נוסף רמבו טיולים, נכין היום בטיולי המחר. אני נמצא כרגע באזור דקיה, שזה שכונה באזור יאשי. מאחוריי נמצאת הכנסייה הקתולית של יאשי, הכנסייה המרכזית. אני נמצא כרגע ברחוב סטפן הגדול. מאחוריי נמצא בית העירייה של העיר יאשי. זה הרחוב המרכזי למעשה. של ישראל כפי שאתם רואים בבית הכנסת שאתם רואים כרגע בצילום, זה חלק מהמוטיב של ההנצחה עבור היהודים שחיו פה ועדיין חיים פה, אמנם בכמות מעטה אבל עדיין חיים פה. אני נמצא כרגע בכיכר של הקדושים היהודים להעלות על נס את זכרם של היהודים שנרצחו בתקופת השואה. אני נמצא כרגע ברחוב היהודי, כך הוא נקרא, הרחוב היהודי. הרחוב הזה מוביל למעשה אל בית הכנסת היהודי ביאשי. אני נמצא כרגע בבית הקברות בעיר יאשי. האזור הזה הספציפי שמאחוריי זה אזור שבו נקברו החיילים שהשתתפו במלחמת העולם הראשונה מטעם רומניה. המקום הזה משומר מאוד מאוד טוב. אני נמצא כרגע בקבר האחים שבבית הקברות ביאשי. קבר האחים הזה נבנה לזיכרון כל היהודים שנרצחו ונספו בתקופת השואה. בוקר טוב מהעיר יאשי, יאשי, רומניה. בוקר טוב מיאשי, רומניה. אני נמצא כרגע במרכז העיר, ומאחוריי נמצא מוזיאון לאמנות ולתרבות של יאשי. מאחוריי נמצא רחוב שנקרא שטפן הגדול, זה הרחוב המרכזי של יאשי. אני נמצא כרגע בקוזובודו סטריט. קוזובודו היה השם של השליט שאיגד את כל מחוזות רומניה שאנחנו מכירים היום. באזור הזה נרצחו המון יהודים בשנת 41 על ידי הנאצים. האזור הזה כפי שאתם רואים כרגע בתמונות, זה האופרה, ומאחוריי נמצא התיאטרון הראשי. אני נמצא בעיר סוצ'ובה, שהיא למעשה במחוז בוקובינה. מחוז בוקובינה זה אזור גיאוגרפי שנמצא חלקו ברומניה וחלקו השני באוקראינה. רומניה מחולקת לאזורים, אזורים היסטוריים גיאוגרפיים, שזה כולל את מחוז יאשי, את טרנסילבניה וגם את בוקובינה. מאחוריי נמצאת כנסיית דימיטריוס הקדוש, שזו אחת הכנסיות הידועות בעיר. כרגע אני נמצא במנזר סיינט ג'ון. המנזר הזה הוכר כאתר מורשת עולמית של אונסקו, ולימיני נמצאת כנסיית סיינט ג'ורג'וס הקדוש.
אני כרגע נמצא בבית הכנסת בסוצובה. הבית הכנסת הזה נבנה ב-1870. כרגע אני נמצא במצודת סצ'ובה. היא נמצאת מאחוריי כפי שאתם רואים. מצודה מאוד מאוד מרשימה. המצודה הזו בת 600 שנה בערך. זוהי הכניסה למצודה. כפי שאמרתי, היא בת 600 שנה לערך. בואו ניכנס, נראה מה היא מציעה לנו לראות בפנים. Fata cetatea Sucevii luni, în întâia săptămână a postului, sub pecetea noastră, în anul nașterii Domnului, 1388. Scrisoarea voievodului Petru I Ușat, domnul Moldovei, către Ivanul Vladislav al II-lea, Iagielo, regele Polonii. Pe 15 septembrie 1538, sultanul Soliman Magnificul ajunge la Suceava cu armată de 200.000 de oameni și 230 de turni. Ajungând înaintea cetății Sucevii, își așează toate oastea în ordine de bătaie. Și amânând baterea cetății, Soliman Magnificul ajunge la Suceava cu armată de 200.000 de oameni și 230 de turni. Ajungând înaintea cetății Sucevii, își așează toate oastea în ordine de bătaie. Și amânând baterea cetății... Zeu bete gvarot, și-a chilat iudei Sucevă. לצערי בית הקברות סגור, אז אני נאלץ לצלמו מבחוץ, וכפי שניתן לראות הוא אינו שמור ואינו במצב כפי שבית הקברות ביה שנמצא. בוקר טוב, מהעיר סוצ'אבה, רומניה, מינוס 10 מעלות בחוץ. הרכבת בסוצ'ובה. סוצ'ובה הייתה עיר הבירה של נסיכות מולדובה. אזור יאשי, סדר קייל בוקרשט, סכנין. זהו נהר סנגוב, כנסיית סנגוב נמצאת מעליו. הנהר הזה למעשה יוצר את האי שהכנסייה נמצאת עליו. כפי שניתן לראות, המים פה קפואים. הכנסייה הזאת נבנתה במאה ה-14 על ידי מלך ולאד. הכנסייה הזאת נמצאת בחבל ארץ שנקרא ולאחיה. ולאחיה זה השם הקדום של הרומנים. השם וולח למעשה נגזר ישירות מהשם ולאחי. כפי שאתם רואים בתמונות, הכנסייה הזו מאוד מרשימה. היא מאוד קרובה לבוקרשט. מאחוריי נמצא רכס הרי הקרפטים המפורסם של רומניה. טוב מסיניה למרגלות הרי הקרפטים.
נמצא כרגע בכניסה אל הגונדולה בסיניה. אנחנו נמצאים בגובה של 1400 מטרים. יש פסגה נוספת שהיא ב-2000 מטרים. כפי שניתן לראות, הגולשים עושים את דרכה לכיוון מסלולי הגלישה. האזור הזה כרגע מאוד ערפילי. במהלך היום זה אמור להתבהר. אלו עקבות של דובים. נמצא כרגע בסיניה, אנחנו הולכים לעשות טיול אופני שלג, טיול מורכב כמובן, רמבו טיולים, תחום, נדב, יאללה. רומניה 2018! אני מסיים כרגע את השהות שלי בסיניה, אני נוסע לכיוון ברשוב. אני נמצא כרגע בסיניה, במנזר שנבנה על ידי מיכאל קנטה קוזינו. הוא בנה את הכנסייה הזו בין השנים 1690 ל-1695. הוא בנה את הכנסייה הזו לאחר המסע שלו אזור ארץ ישראל, ואחר כך הוא המשיך לכיוון כנסיית סנטה קטרינה בסיני. למעשה המקום הזה נקרא כנסיית סיניה על שם סיני. על שם הר סיני במצרים של היום. וכפי שאתם רואים בתמונות, כל הציורים שיש בכנסייה הם אותנטיים והם משומרים בצורה נפלאה. אנחנו נמצאים כרגע בחלק הישן, וזה למעשה המנזר הראשון שהוקם על ידי מיכאל, והמנזר שאתם רואים כרגע בתמונות זהו המנזר החדש שנבנה בהמשך. זהו קברו של מיכאל קוזינו זכרו. נמצא בטירת פלאש כרגע. הטירה הזו נוסדה בתחילת המאה ה-20 לספירה על ידי קארל הראשון, כפי שאתם רואים בתמונות כרגע. הטירה הזו מאוד מרשימה מבפנים, יש יצירות אמנות מאוד מרשימות. ככה לא בונים חומה.